כשמישהו פוגע בנו, מה אנחנו רוצים לעשות? לנקום, להחזיר לו, להעמיד אותה במקום. מי שתדבר עליי ככה? מה דוד המלך אומר? הנח לו, הוא רואה אלוקות, הוא רק שליח. ואלוקים זימן אותו שהוא יבוא ויגיד לי את כל הביזיונות הכי גרועים של מאיפה באת והבן של מי אתה, והכל בצורה הכי מבזה שיש. ודוד המלך אומר, זה בורא עולם. האם לנו יש את הכוח? כשמישהו חס ושלום מבזה אותנו, אנחנו לא מבקשים ניסיונות. אבל אם זה קורה, תן לי את הכוח לדעת שזה ממך ואין עוד מלבדך, אלא השם אמר לו כלל. באותו רגע הוא הופך להיות רגל רביעי במרכבה. עד היום אנחנו מחכים לראות פני משיח, זה מזרעו של דוד המלך. אותו אחד שהיה מבוזה הופך להיות משיח השם. כשאנחנו זוכרות את המדרש הזה, אין שום ניסיון שלא נוכל לעמוד בו.